המשבר הכלכלי מביא את הישראלים שמחפשים עבודה להיות יצירתיים במיוחד. בערב אנחנו יכולים לספר לכם על יבוא מקצועי חדש יחסית בארץ שמאפשר לאלפי ישראלים להתפרנס בכבוד, ואפילו הרבה יותר מזה דרך האינטרנט. לשיטה קוראים שותפים, וגם אם אתם לא עכברי רשת, מעניין לראות איך זה עובד. ניב גלבוע פגש השבוע כמה שותפים מסופקים בהחלט. אני הולך היום. ביי. בגיל 15.5 אין ספק שהים הוא מקום הבילוי המועדף. בחוף הים בנתניה עמוס בתלמידים בחופשה. זהו, הגענו למשרד? כן, רוב הפעמים כן. אבל גם כשהחברים שלו נמצאים במים או סתם משתזפים, תומר עובד. עובד וגם מרוויח. קניתי חצי מדירה. מה זאת אומרת? חצי מהכסף שהיה לי. השקעתי בדירה. תומר ועוד אלפים בארץ מתפרנסים מהאינטרנט ועושים את זה בשיטה שפשוט מאיימת להשתלט עלינו. שיטת השותפים. נורא רציתי להרוויח כסף. לא היה אכפת לי איך. עוד תחזור לתומר ולחוף הים, אבל אולי קודם כדאי שנכיר את מי שהיה בין הראשונים לזהות את הפוטנציאל. עכשיו אספרסו ארוך ומים מינרלים, בבקשה. המטרה שלי הייתה לעשות, בערך אני חושב שהשכר דירה היה $600 בחודש, והמטרה שלי הייתה לכסות אותו מהצד, ולא חשבתי שזה יתפתח למקצוע ולקריירה ולפרנסה טובה. כמה כסף עושים בחודש? אפשר לעשות ממעט לעד הרבה. פליקס לשנו מסרב לגלות כמה כסף הוא מרוויח, אבל הוא כן מוכן לספר איך עושים אותו. זה לא עסק שהכסף צומח בו לעצים, אתה באמת עובד קשה. פגשנו אותו בבית קפה ברמת אביב, זה חדר העבודה שלו. עד לפני 7 שנים הוא בכלל היה שכיר. כמה שעות עבודה ביום? זה יכול לנוע בין 3 שעות עבודה ליום, תלוי במצב רוח שאתה קם, כי בכל זאת אתה עובד מהבית ואתה עצמאי, ל-12 ו-14 שעות עבודה ביום. וככה עובדת שיטת השותפים. מהבית, מהמחשב האישי שלכם, אתם יכולים למכור מוצרים ברחבי העולם. אתם פשוט פונים לחנות מקוונת כמו אמזון שמתמחה בספרים או כל חנות אחרת ונרשמים כשותפים. באותו רגע אתם לא בדיוק הופכים לשותפים, אתם יותר סוכני מחירות. אצלי זה מגיע באמת מסוכן נעליים עד טרקטורים. זה באמת טווח רחב, וזה לא רק... אתה מוכר טרקטור? כן. אני בזמנו מכרתי טרקטור, אני קצת... איך מוכרים באינטרנט טרקטור? בקלות מאוד. אם מישהו מחפש טרקטור, אתה יכול למכור טרקטור. ואם מישהו מוכר טרקטור כמובן, אז אני יכול לחבר ביניהם. מסתבר שבאינטרנט אפשר למכור אפילו טרקטור. כל מה שצריך למצוא זה את החברה שמייצרת, ואז להפוך לסוכן המחירות שלה. בשלב הזה תצטרכו לפרסם על חשבונכם, למשל בנרים בתשלום. אבל אפשר גם לשווק בחינם. אתם יכולים תמיד לגלוש לפורומים רלוונטיים ולהציע את הטרקטור לקונים פוטנציאליים. וכך, על כל טרקטור שתמכרו, תקבלו עמלה. תומר למשל מרוויח היום ממחירת מדריך ברשת שהאמריקנים מתברר מאוד אוהבים. מה שאני אוהב להתרכז בו זה מדריך להכנת אוכל ביתי לכלבים. עם כל מיני מתכונים אנשים קונים את ה... אנשים קונים, כן. זה אחד המדריכים היותר מצליחים באינטרנט. יש לי דוגמה איך לבגוד באשתך בלי שהיא תדע. יש מדריך כזה באינטרנט. ואתה מוכר אותו? לא, אני לא מוכר אותו. למה לא? כי אני יותר אוהב למכור דברים שאני מבין בהם. אני בטוח שיש גם הרבה קשיים והרבה בעיות, ועל כל אחד שמצליח כמוך יש כאלה שאולי הפסידו את המכנסיים, לא? יש בערך יותר מ10 שמפסידים את המכנסיים. הסיבה העיקרית בכלל שאנשים מפסידים זה שבאמת הם חושבים, כמו שאמרתי לך קודם, שהכסף פה צומח על העצים והם יכולים לעשות משהו חפלאפ כזה מהיר, והופה, הכסף יתחיל לזרום. יניב לוי הוא מנהל רשת חנויות למוצרי ים המלח. שיטת השותפות עשתה לחברה שלו רק טוב. במקום לזכור לי איזשהו איש שיווק ספציפי שיעבוד לי על כל העניין של האינטרנט, אני בעצם מנצל את הכוח של האינטרנט, את הכוח של אותם אנשים שזה מה שהם יודעים, זה מה שהם יודעים לעשות בצורה הכי טובה. הוא לא משלם למשווקים הווירטואליים האלה שלו כלום, אלא אם כן הם מצליחים תכלס למכור. וכמו שאמרנו, גם עלויות הפרסום והשיווק, הכל עליהם. מבחינתו מדובר ברווח נקי של ממש. לפעמים זה יכול להגיע למשהו כמו 30%. מה, פדיון? 30%, כן, פדיון שיכול להגיע
רק בזכות תוכניות שותפים. איך לא חשבו על זה קודם? חשבו על זה קודם. זה קיים, התחום הזה קיים כבר כמה שנים בחו"ל. רק עכשיו מתעורר? רק בישראל קצת מאמצים את הטכנולוגיה לפעמים קצת יותר מאוחר. אני חושב שהדמו מוכן. גם יובל מחלין ואמיר מילו עושים מהפטנט הזה כסף. ממש פנג שווי, לא? מפל. בוא נאמר ככה, הצליל הזה כן עוזר לי להתרכז ולחשוב. הם בנו את הפלטפורמה הטכנולוגית לשיתוף הפעולה בין חנויות לשותפים הווירטואליים. כמה אתם מעריכים יש בארץ שמתעסקים בזה? אלפים. יש בארץ בשנה האחרונה, גם לפני שנה יש כנסים ייעודיים לנושא הזה. ואנשים שעשו כסף גדול בעולם מתחילים לעשות את זה גם בארץ. במקצוע שלנו לא אומרים ספציפית מה אתה מוכר. הרבה סודות יש במקצוע הזה מתברר. אבל כשהמצלמה נסגרה, הצלחתי להוציא מפליקס את הסוד הכי שמור שלו. כמה הוא באמת מרוויח. לדבריו, תקשיבו טוב, מדובר בכ$50,000 בחודש. אני גר בשכונה הזאת בצפון תל אביב, אני רואה הרבה אנשי הייטק, יש פה הרבה אנשי הייטק. אני רואה את האבות האלה שמגיעים ל8 בערב, שהילדים שלי הם, כואב לי עליהם. אז אני שואל למה אני מאושר? אני מאושר בגלל זה, בגלל הלייפסטייל, לא בגלל הסוג שאני... אני לא אומר, הפרנסה זה מצוין וזה חשוב, אבל הלייפסטייל הוא פה הרבה יותר חשוב. אם מדברים על איכות, אין ספק שלעבוד מהים זה סוג של פריבילגיה. כל האנשים האלה שאתה מנהל איתם את העסקים חובקי העולם האלה באינטרנט, יודעים שאתה בן 15.5? תראה, כעיקרון צריך להיות בן 18 ומעלה, אבל בגלל שזה באינטרנט ואני לא צריך לדבר בטלפון עם אף אחד, אז זה מסתדר. כן, העבודה היא וירטואלית, אבל הכסף אמיתי. ותומר, שבינתיים הרוויח רק חצי דירה, מחשב את הפדיון היומי שלו ובודק בים את נתוני הסטטיסטיקה. תן לי לנחש, אתה תלמיד מבריק במתמטיקה בטח. אני מאוד מאוד גרוע בלימודים. כאילו, במתמטיקה קיבלתי 55. המורה שלך יודעת שזה מה שאתה עושה? אני לא. היא אומרת לי, תפסיק עם הפייסבוק ותתחיל להשקיע במתמטיקה. אבל מה תאמר המורה למתמטיקה היום? תומר כנראה יכול ללמד את כולנו שיעור אחד, איך עם מחשב, הרבה מוטיבציה ואולי קצת חוצפה, אפשר להצליח.